למה ככה? כי אני כל יום פה מת לקנות בדיוטי ולא יכול. כי אין לי בורדינג פס. איזה מצלם ההתלהבות. מהחשש. קיבל משימה שגדולה עליו. עושה וידוא קנייה. גאון. אם הייתי גאון, היה לי בורדינג פס. לא בכל יום אתה בדיוטי, אז כשאתה כבר פה, אל תפספס את ג'יימס ריצ'רדסון, ותהנה ממגוון פסמים יוקרתיים רק ב-99 דולר. ג'יימס ריצ'רדסון.